שלום רב, ברוכים הבאים להרצאה החמישית והאחרונה לשבוע הראשון במוק הג'נוסייד של האוניברסיטה הפתוחה. לכבוד סיומו של השבוע הראשון של הקורס שלנו, ביקשתי מפרופסור יאיר אורון להגיע לכאן לאולפן. יאיר אורון יתארח כאן בדקות הקרובות ויספר לנו בכמה מילים על פועלו בתחום חקר הג'נוסייד, ואנחנו נראה כאן שיחה שקשורה לתחום ההיבטים התיאורטיים של נושא רצח העם. פרופסור יאיר אורון עובד מזה שנים רבות באוניברסיטה הפתוחה, והוא למעשה אביו הרוחני של הקורס ג'נוסייד, זה שגם אתם לומדים אותו עכשיו, וכמובן הקורס הרגיל גם, שנקרא באותו שם ג'נוסייד, שנלמד מזה מספר שנים במסגרת האוניברסיטה הפתוחה, וזוכה להצלחה לא מועטה. פרופסור אורון כתב גם 3 מתוך 12 ספרי הקורס ג'נוסייד. אתם תתקלו עוד בספרו על רצח העם הארמני, כאשר נלמד על רצח העם הזה. גם במסגרת השבוע הנוכחי, השבוע הראשון, אתם כבר התוודעתם מן הסתם לספרו של יאיר אורון, מחשבות על הבלתי נתפס. זה הספר שאיתו אנחנו פותחים את הקורס ג'נוסייד, ספר שעוסק בהיבטים התיאורטיים של תחום הג'נוסייד. בנוסף, יש עוד ספר נוסף שאותו אנחנו לא קוראים במסגרת המוק הזה, ספר שגם נתרם בידי יאיר אורון במסגרת הקורס הרגיל של האוניברסיטה הפתוחה, קורס הג'נוסייד, שאולי בעתיד תוכלו גם אתם לקחת אותו במידה ותמצאו בכך עניין. שלום יאיר. שלום. מה שלומך? בסדר, אני שמח להיות איתך. גם אני שמח שאתה איתנו כאן, ורציתי לשאול אותך קודם כל, לפני כל דבר אחר, אני בטוח שזה גם מעניין את הסטודנטים שצופים בקורס הזה עכשיו, מה בעצם הביא אותך לעיסוק בג'נוסייד מלכתחילה? אני עוסק בנושא הזה מזה 25 שנים, 24 וחצי שנים. אני נתקלתי במקרה בכתבה עיתונאית בסוף שנות ה-80, שעסקה בוויכוח על הזיכרון של הג'נוסייד הארמני בארצות הברית. אתם ודאי יודעים שיום השואה היהודי מוזכר בלוח השנה האמריקאי, לפי התאריך העברי, זאת אומרת בכ"ז בניסן, לא משנה מתי זה יוצא בלוח הלועזי. הנשיא או סגן הנשיא מוציאים הודעה נשיאותית, ומדברים על המשמעות היהודית והאוניברסלית של השואה. הארמנים ביקשו לעשות דבר דומה, הם מנסים, הם לא הצליחו עד היום, אבל באותם שנים הם ניסו, לא בפעם הראשונה, והדברים הללו מתקדמים, וברגע האחרון מישהו מסיבות פוליטיות בדרך כלל מעכב את ההצעה והיא נופלת. בארצות הברית. ואני קראתי שישראל מעורבת במאבק של טורקיה להכשיל את הפעולה הזאת, ולא אבין אותי למה. למה ישראל צריכה להתערב בנושא אמריקאי שבו היא נוקטת עמדה לצד הטורקים, זאת אומרת, אתם עוד לא יודעים, ותעסקו בזה בהמשך במפורט, לצד המבצעים, היורשים של המבצעים, צריך להדגיש שהם מכחישים את העובדה של הג'נוסייד. ולא הבנתי. והתחלתי לקרוא ולאסוף חומרים, ואז הבינותי שהתופעה הזאת היא בעלת משמעות מאוד רבה, והקדשתי בזמני הפנוי בלי שום עזרה מאמצים, ואחר מספר שנים פרסמתי את הספר הבנאליות של האדישות, שבו אני מנסה לנתח את התגובה היהודית, הציונית, לרצח העם הארמני, שכידוע התרחש ב-1915, ומצאתי תופעה שהיא חוזרת על עצמה, רוב בני האדם כשזה קורה הם אדישים. בהקשר לעניין הזה, אני מכיר את הספרים שאתה כתבת, וכתבת כבר לא מעט ספרים עד היום, וכמתבונן מן הצד, אני יכול לבוא ולומר שאולי בניגוד לחוקרי ג'נוסייד אחרים ברחבי העולם, אצלך הנקודה הישראלית והיהודית היא בולטת מאוד. כל הזמן זה חוזר כחוט השני בכל מה שאתה כותב, שבעצם דווקא יהודים שרוצים לשמר את זכר השואה, מוטלת עליהם אחריות כפולה ומכופלת, בכל מה שקשור לעיסוק במקרה ג'נוסייד של עמים אחרים. מה דעתך על העניין הזה? כן, זה נכון. אני רוצה להדגיש שאני אדם, וכאדם אני נולדתי יהודי ואני בוחר להיות יהודי, אבל נעזוב את הסוגיה הזאת, ואני ישראלי. ואני חושב שהיחס שלנו לרצח עם של עמים אחרים הוא נקודה מרכזית בהוויה שלנו כיהודים במדינה יהודית, דמוקרטית, ואנחנו לצערי מתנהלים בצורה
בלתי מתקבלת על הדעת מבחינה מוסרית. אנחנו מצווים לזכור את השואה, לזכור את משמעות השואה, לדרוש מעמים אחרים להתייחס לשואה שלנו. השואה הוא מאורע מעצב היסטוריה, במובן הגדול של מעצב, העולם אחרי השואה הוא לא אותו עולם. ולנו אסור לעשות בנליזציה של השואה, ואסור לנו להשתמש בשואה, כמו שלא נישא את שם השם לשווא. אסור לנו לשאת את שם השואה. ועדיין, בכל זאת, אם אנחנו מסתכלים על האופן שאתה היית רוצה לראות את החברה הישראלית, בוא נאמר ברמה אוטופית, מבלי להתייחס כרגע לביקורת כזו או אחרת על הדברים כפי שמתנהלים עד כה. אבל תפקידך כאיש חינוך, כאדם שבעצם יצר כאן את הקורס הזה שנקרא ג'נוסייד, איך אתה כישראלי וגם כיהודי לפי הגדרתך, רואה את העתיד מבחינה חיובית? כלומר, מה היית רוצה לראות שכן יתרחש? אני הייתי רוצה לראות שמדינת ישראל ומערכת החינוך שלה עוסקת בהנחלת זיכרון השואה. פה תרשה לי בקיצור להגיד הנחלת זיכרון השואה בממדים הייחודיים שלה כיהודים. לנו זה קרה כיהודים בגלל שאנחנו יודעים, אסור לטשטש את זה, אסור להתחמק מזה, אבל השואה יש ממדים אוניברסליים. אני חושב שצרפתי ובלגי ושוודי ואמריקאי ויפני צריכים ללמוד על השואה. עכשיו, אני חושב שחובתנו ללמוד גם על ג'נוסייד שקרה לעמים אחרים. מה זה ייתן לתלמיד או תלמידה בבתי הספר בישראל, אילו הם ילמדו לצד השואה, גם על רצח העם ברואנדה וגם על רצח הארמנים למשל? ראשית, זה חלק מההיסטוריה. אנחנו לא בוחרים את ההיסטוריה, אולי תכף ניגע בזה, אנחנו יכולים להשפיע מעט על ההיסטוריה העתידית. זה קרה, זו תופעה נוכחת בהוויה האנושית מתחילתה של האנושות. במאה ה-20 מכל מיני סיבות שוודאי תעסקו בזה בהמשך הקורס, התרחשו הרבה מאוד מעשי ג'נוסייד. היא נחשבת על ידינו כמאה האכזרית ביותר בהיסטוריה האנושית, כעקובה ביותר מדם, וכמאת הג'נוסייד. האם לדעתך האופי של ילדה או ילד צעירים שעשויים ללמוד תוכנית לימודים חדשנית בבתי ספר, שעוסקת גם במקרים של רצח עם מעבר לשואה, האם לפי דעתך הדבר הזה הוא מעצב אופי שונה, עשוי לעצב אופי יותר ליברלי, יותר אוניברסלי, יותר סובלני, יותר אוהב אדם? האם אכן עשוי להיות לזה אפקט מהסוג הזה? בהחלט, גם אפקט מהסוג הזה. אני אומר, ישנו העניין האקדמי, המדעי. זה קורה, וזו תופעה מרכזית בהוויה של המאה ה-20 והמאה ה-21, גם לצערי. עכשיו, אני חושב, וישנם מספר ניסיונות מאוד מעניינים, לא בישראל, שהשואה, אם לומדים אותה גם בהיבטים האוניברסליים, יכולה לשמש דרך להנחיל ערכים של סובלנות, של דמוקרטיה, ויש לנו בעיות בתחום הזה בחינוך בישראל, וגם ככלי למאבק נגד גזענות, שהפכה להיות תופעה קשה ביותר בחברה הישראלית, ובמיוחד בקרב הצעירים. מה המשמעות העמוקה של השואה, או של, לשיטתי, הג'נוסייד ברואנדה, שהיום אנחנו מציינים בדיוק 20 שנה להתרחשותו? אני אומר, לי, יאיר, יש משמעות אחת, והמשמעות הזאת נכתבת במבוא לכל ספר מספרי הסדרה, קדושת ערך חיי אדם באשר הוא אדם, ויהיה צועני, ויהיה בוסני, ויהיה רואנדי, ויהיה יהודי. ברור, ומבחינה... והדבר השני, סליחה, זה חשוב להזיק, גם שוויון ערך חיי אדם. אדם הוא אדם. לנו אין רשות לקחת חיים של אדם, אלא בנסיבות מיוחדות מאוד. והמשמעות של שוויון ערך חיי אדם זה אומר שדמי לא יותר אדום מדם של מישהו אחר, ואני מחויב לקדושה של ערך חיי אדם. את זה אפשר ללמוד בצורה עמוקה מאוד, כואבת לפעמים מאוד, כשאנחנו עוסקים בשואה או במקרה רצח של עמים אחרים.
בהקשר לנקודה הזו, אני סיפרתי גם לסטודנטים החביבים שלנו כאן במוק של הג'נוסייד, בהרצאת המבוא, בראשית השבוע, שקיים ויכוח מאוד גדול, גם בארץ, אבל לא רק בארץ, גם בעולם, בקרב חוקרי שואה למיניהם, כאשר דעה אחת או מחנה אחד מחזיק בדעה שאסור בשום פנים ואופן להשוות את השואה למקרים אחרים של רצח עם, כי זה עשוי להוזיל את השואה וכו', אנחנו מכירים את הטיעון הזה, וסיפרתי להם גם על הטיעון שאנחנו מובילים אותו כאן בקורס הזה, שאפילו ההפך המוחלט הוא הנכון, שמחובתנו לעסוק בלימוד שואה לצד מקרים אחרים של רצח עם, גם כדי להילחם בתופעה של הכחשת שואה לעתיד לבוא בדורות שבהם כבר לא פושעי מלחמה נאצים ולא ניצולי שואה בעולמנו. האם אתה חושב שיש לך איזשהו טיפ מסוים לסטודנטים שלנו בהקשר לעניין הזה, או איזשהו טיעון מסוים שאתה מאמין בו לגבי הנקודה הזו? כן, תרשה לי לומר קודם, זה קשור לתשובה, ואני אומר את זה מתוך תחושה של גאווה שאנחנו רואים לה. אנחנו התחלנו את הקורס הזה בשנת הלימודים 2006-2007 עם 7 סטודנטים. אנחנו מצויים היום ב4 השנים האחרונות במציאות שבה כל שנה יש לנו 2,200 סטודנטים בשנה. זה אחד הקורסים הגדולים ביותר באוניברסיטה הפתוחה, קורס בחירה, וזה לא אחד, זה הקורס הגדול ביותר בעולם בנושא הג'נוסייד, הגדול ביותר בעולם. אנחנו גאים בזה. עכשיו, אני רגיש מאוד לשואה, לזיכרונה, למשמעותה, ללקחים שלה. גם כתבת על זה לא מעט? אני חושב שכשאנחנו עוסקים ברצח עם של עמים אחרים, אנחנו לא מגמדים את משמעותה של השואה ולא את זכרה. אנחנו מעצימים אותה, אנחנו נותנים לה משמעות אוניברסלית. ואנחנו חייבים לתת לה משמעות אוניברסלית. יש לנו את הפן הייחודי, אבל אנחנו חלק מן החברה האנושית. וכמו שאני חושב ששוודי צריך ללמוד על השואה, אז ישראלי חייב ללמוד על הג'נוסייד הארמני ועל הג'נוסייד ברואנדה. הוא חייב ללמוד. עכשיו, אנחנו האוניברסיטה היחידה בישראל שמלמדת בצורה שיטתית לימודי ג'נוסייד. האוניברסיטאות האחרות, גם בהשפעה שלנו, קצת נפתחות בשנים האחרונות, אבל בפירוש לא במידה הרצויה. תרשה לי להגיד, גם לפעמים הם נמנעים מדיון עקרוני, יסודי, פתוח, על הסוגיה של שואה וג'נוסייד. עוד שאלה אחת אחרונה לסיום, יאיר, לפני שנסיים את השיחה הקצרה והמרתקת הזו. הרושם שלי הוא שלמרות שקיימת כבר מאז 1948 אמנה בינלאומית, אנחנו כבר קראנו אותה כאן ביחד באחת ההרצאות הראשונות השבוע, שעוסקת בעניין ג'נוסייד, למעשה כידוע לא נמנע ולו מקרה ג'נוסייד אחד עד עצם היום הזה. האם לדעתך בעיסוק במחקר הג'נוסייד, בחינוך שמלמד אנשים, גברים ונשים, צעירים וצעירות וגם בוגרים ובוגרות על מקרי ג'נוסייד שונים, האם יש בכך כדי למנוע מקרי ג'נוסייד עתידיים? מה דעתך? אני סבור בהחלט שחינוך הוא הדבר בעל המשמעות הגדולה ביותר במאבק למניעת מעשי ג'נוסייד עתידיים. החינוך הוא כמובן לא תנאי מספיק. זה לא אני ולא אתה ולא הסטודנטים שלנו שיהיו אחרי כן אנשים בוגרים בעתיד שיכולים למנוע את זה. אבל אני חושב שהחינוך נותן לסטודנטים שלנו פרספקטיבה לראות מה קרה, להבין במידה מסוימת, כי התופעה הזאת היא לא עד הסוף מובנת לנו. איך אנשים נורמטיביים, נורמליים, במרכאות ולא במרכאות, יכולים בשלב מסוים בחייהם להפוך לרוצחים, לג'נוסיידרים. עכשיו, אני סבור שהקורס שלנו מעורר בקרב הסטודנטים, וזה התגובות אגב של הסטודנטים לקורס שלנו, שאלות שהם באופן ישיר ובאופן עקיף שואלים את עצמם, איך אני הייתי נוהג? מה הייתי עושה? מה אני עושה? לא, אני הייתי שם. כן, ויתרה מזה, אפילו הם לוקחים אותם ביוזמתם, לא תמיד ביוזמתנו, למקרים קונקרטיים. איך אני מתנהג כשישנם פליטים מאפריקה בדרום תל אביב? אני רוצה לגרש אותם. כמובן להבדיל ממקרה ג'נוסייד, כן.
זה ברמה ההומניטרית הבסיסית. חלקם פליטי ג'נוסייד, או אני הולך לעזור להם. בוודאי. ואני אומר שוב, האנשים שעוסקים בסוגיה הזאת, שהיא סוגיה קשה, סוגיה נוראית, אבל מרתקת, נחשף בה תמצית ההוויה האנושית, תמצית הקיום האנושי, יהיו לפחות ברמה הנורמטיבית אנשים שחושבים על הדברים ושואלים את עצמם שאלות, ולא עוסקים בשואה בשבלונות ובאמירות ונרטיבים פשוטים ופשטניים. אני חושב שהחינוך הוא הכרחי. אנחנו במדינת ישראל נכשלנו ונכשלים. אני מקווה שבעתיד הלא רחוק המדינה תבין שבמקום למנוע לימודי ג'נוסייד במערכת החינוך שלה, היא תעודד לימודי ג'נוסייד, כפי ששרי חינוך מסוימים יזמו בשנים עברו. אני חושב שאדם שלומד את הקורס שלנו בתור דוגמה קונקרטית, יוצא אדם יותר פתוח לעולם על כל מורכבותו, על כל האספקטים הנוראים שלו, אבל גם על האספקטים היפים שלו, כן, המצילים אני מתכוון. והקורס הזה אומר לנו עוד דבר. אנחנו כבני אדם ניתנה לנו מה שלא ניתן לאף יצור אחר, זכות הבחירה. נכון. היא מצומצמת. בתנאים של ג'נוסייד ושל שואה היא מאוד מאוד מוגבלת. אבל גם המחקר העמוק והספרות על השואה, אולי הדוגמה הבולטת זה פרימו לוי, שתתקלו בו, אומר לנו, גם בכניסה לתא הגזים, גם לרוצח וגם לקורבן, ישנה אפשרות מינורית, מצומצמת, אבל יש לו אפשרות בחירה. הוא נותן לחבר שלו פת לחם, הוא גונב לו את פת הלחם. בתובנה היפה והמעניינת הזו נסיים את השיחה החמישית והאחרונה לשבוע הראשון של קורס עמוק שלנו כאן באוניברסיטה הפתוחה בנושא הג'נוסייד. אני מודה מאוד לפרופסור יאיר אורון שהגיע לכאן. אנחנו ניפגש עוד ביאיר אורון בהמשך הקורס הזה, כאשר נדון ברצח העם הארמני, תחום ההתמחות המרכזי של פרופסור אורון. אני מאחל לכולנו המשך קורס מהנה. אנחנו מקווים שנהניתם מההרצאות בשבוע הראשון. בינתיים נתראה בשבוע הבא.